استفدتم بعض الشيء كمعلومات جديدة. والآن سننتقل إلى القسم الآخر من البرنامج لنعرض أمامكم الاكتشاف الإسرائيلي الجديد، ألا وهو ماكينات لتحضير الرمان، فصله وتحضير عصير الرمان. دعونا إلى الاستوديو السيد יצחק וילי. יצחק, ערב טוב. ערב טוב. אתה מנהל של ורד מכניקה, והבאת אלינו לאולפן שתי מכונות. בוא תספר לנו מה שתי המכונות האלה מסוגלות לעשות. אוקיי, זה פיתוח של חברת בת של ורד מכניקה שנקראת פומיקה. המכונה הזאת היא מכונה שמפרקת את הרימון. בוא תספר קצת על המכונה ותדגים מה היא מסוגלת לעשות. אוקיי. המכונה, מזינים אותה עם חצי רימון. כן. תוך 5-6 שניות היא מפרקת את הרימון לגרעינים. ואז בעצם התהליך הבא שאנחנו לוקחים את הגרעינים וסוחטים למיץ. קיבלנו גרעינים של רימון. יפה. השלב הבא, בעצם מה שעקרת הבית צריכה, זה להכין מיץ. כן, המכונה הזאת היא יותר מאשר לעקרת הבית. המכונה הזו קצת יותר מסחרית, היא יותר לבתי מלון ולמסעדות. מה שהיא מסוגלת לעשות זה בעצם להכין תרכיז או מיצוי של רימון, מיץ רימון. מה שאנחנו עושים בעצם, אנחנו סוחטים את הגרעינים של הרימון מבלי לפגוע בזרע הפנימי, וכך אנחנו מקבלים מיץ מזוכח וטהור. טבעי עם כל מה ששמענו לגבי התועלת והיתרונות ששמענו. איציק, שתי המכונות האלה הם פטנט שלכם? שתי המכונות האלה, המכונה הזאת יחד עם המכונה התעשייתית היא פטנט בינלאומי, והמכונה הזו היא גם פיתוח שלנו. זה פרי של פיתוח של 4 שנים שפיתחנו אותם בפומיקה. כן, אני מבין שהמכונה הזו מיועדת גם לבתי מלון, בתים פרטיים וגם לייצוא. כן, המכונה הזאת היא בעיקר לבתי מלון, אפשר גם להשתמש בזה לתעשייה קטנה. המסחטה היא מיועדת לעבוד בבתי פרי, מסעדות, בתי קפה. כן, בוא ברשותך אנחנו נזמין את החברים שלנו, את דוקטור פתחי עבד-אלהאדי ודוקטור דורון הולנד, לטעום מהמיץ הטרי שהכנת, ונקווה שתגידו לי מה דעתכם. בבקשה. בבקשה, פתחי. בוא, דורון, תטעם ותגיד לי מה אתה חושב. בבקשה. זה מן הכלל. תודה. טעים מאוד. פתחי. לذيذ جدا بدون مرارة. אני מבין שאתם ממשיכים לפתח את התחום הזה, כן. ואנחנו נאחל לכם המשך הצלחה, ושנמשיך לשתות מיץ טרי בריאותי. وإلى هنا سيداتي وسادتي نأتي إلى ختام هذا البرنامج، وإلى اللقاء بعد أسبوعين.